תעבור משמאל, כף משמאל. בסדר, קצין אג"ם חטיבה נכנס למעברים. הם התחילו ברפיח וכבר 3 ימים שהם פועלים בכפר חיר בתחזיה. זאת אומרת, המגדל מים שם ואת המסגד, זה חיר בתחזיה. מהבית, קו בתים הראשון, חופרים, 500 מטר הם בתוך הארץ. צוות קרב שמורכב מגבעתי, צנחנים, שריון והנדסה. הם כבר בתוך החיר ומתארים מכיני מחבלים. אני יכול להגיד לכם שהיה מההתחלה הרבה מגע, כמעט כל בית, או עם מטענים או עם ממלח. רוב המחבלים ברחו, אבל השאירו גם ממלח, גם מטענים, בכמויות. היו לכם מנהרות באזור? אנחנו מתעסקים מההתחלה ועד עכשיו, אנחנו מתעסקים כבר ב3 מנהרות. יוצאים לכם מחבלים מתחת לקרקע? זה הרוג שלנו. הוא מקום כזה פתוח, סרקו אותו ממנהרות, גנבים מודיעין, עברו אותו, יצא מחבל מאחורה, זיהו אותו, דפקו בו כדור, דפקו בו צרור, הוא התפוצץ, חייל שנהרג היה 5-6 מטרים ממנו, קיבל את כל העדף, הוא נהרג. כנס פה את הפנים, מתחילת התמרון, בפנים. יוצאים החוצה, כמו שאתם רואים, טנקים מרעננים אותם, מתחזיקים אותם. וכשהם יוצאים החוצה הם יכולים לדבר עם הבית? נותנים להם איזה שיחה או שניים מהבית. אתה מדבר עם הבית? אני יוצא לי לדבר. לא פשוט, שבת רביעית. מה יש בבית? אישה ו2 ילדים. היום בדיוק, הילד סיים שנה ראשונה בגן, הייתה מסיבת סיום. עכשיו אני אומר אותך, עכשיו אנחנו ניכנס לאיזה אירוע של 101, תבין מה זה, המח"ט שם כבר יפגוש, נמצא לכאן. רגע, עדיין בהתקלות שם, עדיין שומע את הירי של הקלט. כן? עדיין בגלל זה מתקלים. תן לי רגע את הדלת. דלת? עכשיו, הצלחה אחי. תודה גבר. חטיבה כולה נעה בנגמשי אכזרית, נגמשים ממוגנים. תמיד שמכניסים פה בין 10 ל-12 לוחמים, מאוד מאוד תפוף, עכשיו זה טאפ. יאללה, בוא ניכנס. השטח רווי בנשק נ"ט ובצלפים, הראש רק מציץ החוצה. פחות מקילומטר מהארץ, ואנחנו בעולם אחר. שמעת, יצאנו? מה זה? יצאנו? כן. אשתי שולחת לי תמונות של הילדים שלי בבריכה. שככה היו כל המלחמות שלנו, שהם יישארו בבריכה. שהם יישארו בבריכה. בוא. מה העניינים חבר'ה? לא ערניים, שלא יכנסו פה מחבלים לטעות. עופר וינטר המח"ט כבר יותר מ-20 שנה נלחם בעזה. פה אנחנו עדיין מתארים. אנחנו מכניסים אתכם ללב האירוע. עכשיו הרגנו פה 6 מחבלים. תסתכלו על זה, פתחנו פס ממלכודים. ובוא תראה את ואז מכאן אפשר להתחיל להיכנס פנימה. אחד קוד אפור. שנייה, חכו רגע. כשאמרתי לך שחיר בתחזיה נראית אחרת, לזה התכוונתי. ראית אותו? אוקיי. היה פעם מסגד. כל מקום שאנחנו נתקלים באמל"ח, בחומרי חבלה וזה, הופ. ההרס אדיר, 13,000 איש חיו כאן, רובם נמלטו אחרי ההתקפה הראשונה. החיילים מספרים שהרבה מהבניינים פשוט התפוצצו כשירו עליהם. זה היה המרכז של חיר בתחזיה, ככה הוא נראה עכשיו אחרי שצה"ל תמרן לכאן. זה אחד המקומות היחידים ברצועה שהתמרון של צה"ל מגיע אל עומק השטח הבנוי. בשאר המקומות, צריך לומר, ברוב המקומות נמצא צה"ל רק בפאתי השטח הבנוי, כמה שורות ראשונות של בתים, ועדיין לא חודר לעומק. כשהגענו הם התחבאו, בציר הכניסה פה הם הצילו עלינו הרבה מטענים. יכול לראות פה, יש הרבה קהלים שיוצאים לרחוב. יש פה בפנים בונקר כזה, נראה לך אותו. 2 מחבלים שנמצאים בפנים, דלת סגורה, אנחנו מפוצצים את הדלת, שולחים כלב פנימה, כלב עולה על מטען, נמצא על פנים בגור. לאחר מכן 2 מחבלים יוצאים ופותחים באש על כוחותינו, נעלים איתם מגע, אחד מחסלים, אחד מסתתר, לאחר מכן יוצא מפיר אחר, עכשיו אנחנו נראה אותו, ניסלנו אותו בהמשך.
שם הם בורחים. יש פה את כל התחמושת והדברים שהם השאירו. טכניקות של RPG, מחסניות, היה פה גם גלאץ' והמשגיר עצמו, רימונים, ציוד ביתי. כן, כל בית, סן האחורי. כאן הוא בורח. וזה נגדים, זה משהו שאתם פוגשים כל הזמן. כל הזמן, כל מקום. מפה הם פשוט יוצאים לך לתוך האדמה. מה המצב, מנות קרב? טוב, חכו, תצאו החוץ, אתם לא מבינים מה מכינים לכם שם, מסעיות של אוכל. אם ניצח. מה? אם ניצח. כשתצאו, למה אם? בחוץ? מחכים שתביאו ניצחון. מה אומרים אבל? מה? יש משהו. מדברים היום על הפסקת אש. אבל הפסקת אש אתם נשארים. לא יוצאים, הפסקת אש במקום. בסדר גמור, אני כן, עברנו שיקולים מהמחד, אנחנו רבע שעה אליך. מושך אתכם? איך אתם מרגישים? מה זה פעם? אנחנו 4 אנשים, איך להגיע אליך? מה? ועוד עולה, מרגישים חזקים. 3, זהו. זה נראה כמו בית רגיל של משפחה, זה למעשה מוצב לחימה שהיה רבוי בנשק ובמטענים. זה הפלוגה הכי חזקה של החמאס שמחזיקה במעוז הזה. המון תשתית לחימה. אין בית שאין בו רוע, כמעט. פשוט מדהים. כל בית, אנחנו נעבור פה, כל הבתים האלה, בתים עם אמצעי חבלה. הבית הזה פה זה בונקר וחמ"ל של החמאס. בסך הכל אני יכול להגיד על הפעולה הזאת שאנחנו עושים אותה ביד רמה. פגענו פה בעשרות מחבלים. אפשר לראות, גם פה בחצר יש פה גופות של מחבלים והמון אמצעי לחימה, וכרגע נגענו כבר במספר תשתיות מינור. בוא מכאן. מכאן. תשמע, אני איבדתי את הדרך, פעם הקודמת עברתי בין בתים. זה היה נראה אחרת, כן. ניקית פה. מה? ניקה פה את ה... גם נראה זה הרבה יותר טוב. מג"ד של הצנחנים מגיע אלינו מיד אחרי התקלות שבה הרג 6 מחבלים. כרגע החבר'ה חדורי מוטיבציה, מאוד נעולים, מאוד חזקים, מאוד... כן, לא במצב רוח של לגמור ולחזור? גם אם צריך להמשיך? ממש לא, אנחנו לא חושבים לחזור. 8 שבתות זה התחלה, בסדר. זה יכול להיות התחלה, אנחנו לא עושים את החשבונות האלה. הם מקבלים כל הלאה את המשימה הלאה וממשיכים. בימים האחרונים מפקדי צה"ל מפעילים עוצמת אש אדירה בכל מקום לצמצם ככל האפשר את הסיכון לחיילים, ועדיין המחבלים מצליחים פה ושם להפתיע מתוך המנהרות. יש כאן פיר של מנהרה. זה הפיר, תראה. זה עושה כאילו עם בטון. המנהרה הזאת ממשיכה ככה. נכנסו אליה אתמול 25 מטר פנימה.